ויניאט שלמוס לשון, ברוכים הבאים לשיעור 15. רינה ודוד מסתכלים בלוח הזמנים של הרכבת. הקאורס סלה אל פרימר טרן דה חיפה תל אביב. על הסש דה למניאנה. אס מוי דם פרנו. אל סיגונדו טרן סלה על הסייטה. סדיזה קס מיז'ור. תיאנה וגונס מואבוס. אימס קומודוס. אסטה אס מיז'ור. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? Cerca de una hora. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. Hakshivu shenit. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? A las 6 de la mañana. Es muy temprano. El segundo tren sale a las 7. Se dice que es mejor. Tiene vagones nuevos. Y más cómodos. Este es mejor. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? Cerca de una hora. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. הקשיבו לשאלה של רינה ונסו לזהות כיצד היא אומרת באיזו שעה. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? ¿A qué horas? ¿A qué horas? אפשר לומר גם ¿A qué hora? אבל כאן רינה בוחרת בביטוי ¿A qué horas? ברבים. את המילה טרן ייתכן שאתם מכירים משפות אחרות. אל טרן. מה הפירוש המילה? נכון. רכבת אל טרן. רינה רוצה לדעת מתי הרכבת הראשונה יוצאת, אז היא אומרת אל פרימר טרן. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? אל פרימר טרן. פרימר, ראשון. איך תאמרו האוטובוס הראשון? נחשו איך אומרים אוטובוס בלדינו. נכון, אל אוטובוס. אם כן, האוטובוס הראשון, אל פרימר אוטובוס, אל פרימר אוטובוס. מהמשפט של רינה אנחנו מבינים שהיא שואלת מתי יוצאת הרכבת הראשונה מחיפה לתל אביב. מהי המילה שפירושה יוצאת? ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? Sale. הפועל sale מתנהג כמו ביבה. ביביר. יו ביבו. תו ביבס אל ביבה. מוזוטרוס ביבימוס. ווזוטרוס ביביש איוס ביבן. הבדל היחיד בין ביביר לסליר הוא שבפועל סליר, כדי לומר אני יוצא או אני יוצאת, מוסיפים ג לפני האו. אני יוצא סלגו ולא סלו. סלגו. כל השאר רגיל לגמרי. אם כך, אני יוצא סלגו. תו סלס. אל סלה. מוזוטרוס סלימוס. ווזוטרוס סליש איוס סלן. נשמע שוב את השאלה של רינה. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? דוד עונה. A las 6 de la mañana. A las 6 de la mañana. De la mañana. אני מניח שתוכלו לנחש את משמעותו של הביטוי הזה. מן הסתם הרכבת הראשונה איננה יוצאת בשעות הערב. מתי אם כן יוצאת הרכבת הראשונה מחיפה לתל אביב? על הסש דה למניאנה. נכון, בשש בבוקר. על פי תשובתה, רינה רוצה לעלות על הרכבת הזאת? מדוע? אס מוי דמפרנו. אס מוי דמפרנו. לא, היא איננה רוצה, הרכבת יוצאת לדעתה מוקדם מדי. דוד נחלץ לעזרתה. הוא מציע לה לעלות על הרכבת השנייה.
הקשיבו ואמרו מתי יוצאת הרכבת השנייה. El segundo tren sale a las 7. El segundo tren sale a las 7. באיזו מילה השתמש דוד כדי לומר השנייה? Segundo. El segundo tren. El primer tren. El segundo tren. זכרו שהמילה טרן בלדינו היא מילה ממין זכר. El primer autobús. האוטובוס הראשון. איך תאמרו האוטובוס השני? נכון, אל סיגונדו אוטובוס. דוד ממשיך, הוא השתמש בביטוי סדיזה, אומרים ש, סדיזה. הוא גם השתמש במילה מיז'ור, שפירושה טוב יותר. מיז'ור, סדיזה, אומרים ש, מיז'ור, טוב יותר. הקשיבו ונסו להבין מה אומרים על הרכבת השנייה. סדיזה קס מיז'ור. סדיזה קס מיז'ור. נכון, אומרים שהיא טובה יותר. דוד מפרט מדוע הרכבת השנייה טובה מהראשונה. הוא השתמש במילים וגון, קרון. חשבו על המכונית פולקסווגן, ויווצר אצלכם הקשר לכלי תחבורה. וגון, קרון. קומודו, נוח, קומודו. חשבו על קומודה, ארון נוחות או שידת נוחות. קומודו. ומואבו, חדש, מואבו. האם אתם זוכרים איך אומרים בלדינו יותר? מס. מס. חשבו על מס הכנסה, תמיד רוצים שנשלם יותר. אם כן, הקשיבו לדוד ולהסבר שלו על טבעה של הרכבת השנייה. Tiene vagones nuevos y más cómodos. Tiene vagones nuevos y más cómodos. מה יש לרכבת השנייה? יש לה קרונות חדשים ונוחים יותר. האם רינה מתרצה? Este es mejor. Este es mejor. כן. רינה מתרצה. כשרינה אומרת este, למי היא מתכוונת? נכון, הרכבת. היא בעצם חושבת este tren es mejor, ומשמיטה את המילה טרן. מה רינה רוצה לדעת עכשיו? רמז, היא תשתמש בפועל דורר, להימשך, במובן של משך זמן. דורר. Quanto tempo dura el viaje? המילה viaje, el viaje, פירוש הנסיעה. חשבו על הביטוי הצרפתי bon voyage, נסיעה טובה. Voyage, viaje. Quanto tempo dura el viaje? רינה שואלת כמה זמן נמשכת הנסיעה? בתשובתו דוד משתמש בביטוי cerca de, קרוב ל, או בסביבות. cerca de. כמה זמן נמשכת הנסיעה לפי תשובתו של דוד? cerca de una hora. cerca de una hora. נכון, קרוב לשעה. פועל אחר שבו אפשר להשתמש כשרוצים לומר שמשהו או מישהו יוצאים לדרך הוא פרטיר. פרטיר. הפועל הזה מתנהג בדיוק כמו ביביר. מהשאלה של רינה ומתשובתו של דוד נסו להבין מה פירוש המילה אולטימו. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23 y 40. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23 y 40. אם כן, מה פירושה של המילה אולטימו? נכון. האחרון. רינה שואלת, מתי יוצאת הרכבת האחרונה? על פי תשובתו של דוד, מתי הרכבת האחרונה יוצאת? A las 23 y 40. A las 23 y 40. ב-23:40. 23, דרך אחרת, לומר 11 בלילה. הקשיבו כעת לשיחה כשאתם מבינים אותה היטב. A qué hora sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? A las 6 de la mañana. Es muy temprano. El segundo tren sale a las 7. Se dice que es mejor. Tiene vagones nuevos y más cómodos.
Este es mi sor. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? Cerca de una hora. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. עד כאן, ומי יצרם עוס לשון, שיעור 15. ויני את שרמוס לשון, ברוכים הבאים לשיעור 15. רינה ודוד מסתכלים בלוח הזמנים של הרכבת. הקאורס סלה אל פרימר טרן דחי. כואנטו טיימפו דורה אל ויאז'ה? סרקה דה אונה אורה. אי כואנדו פרטה אל אולטימו טרן? אלס ונטה איטרס אי קוורנטה. הקשיבו שנית. A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? A las 6 de la mañana. Es muy temprano. El segundo tren sale a las 7. Se dice que es mejor. Tiene vagones nuevos. Haifa a Tel Aviv? A las 6 de la mañana. Es muy temprano. El segundo tren sale a las 7. Se dice que es mejor. Tiene vagones nuevos y más cómodos. Este es mejor. Y más cómodos. Este es mejor. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? Cerca de una hora. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40.